חברות היא קסם, כתבה ריקי זקן. חיפשתי חבר, מין אחד כזה חברי, מארץ החברים. שנהיה מתאימים, שנאהב את אותם הדברים. חיפשתי חבר, מין אחד כזה חברי, מארץ החברים. שיהיו לנו יחד חלומות משותפים. שנטייל יחד יחפים. חיפשתי חבר משלי. שיהיה חבר הטוב ביותר שלו, והוא שלי. אבל רק כשהפסקתי לחפש, זה קרה. הוא בא. מצאתי, ובכלל לא התאמצתי. כי חברות היא קסם שכזה.